גוד מורנינג, בוקר אור לכולם חברים, How you doing? מקווה שעובר עליכם יום קסום ונפלא. היום אני רוצה לדבר איתכם על משהו ממש ממש ספציפי. קוראים לו NFT. בואו נדבר על זה חברים. אם אין לכם כסף להשקיע בדבר הזה, אל תשקיעו ואל תוציאו שקל אחד מיותר. בואו נהיה רגע פרקטיים. אני לא חושב שתמונה של קוף שווה $500,000. עם כל הכבוד, אנשים שאין להם $500,000 לא צריכים להשקיע $500,000 וגם לא 400 שקל. למרות שזה מה שאני עשיתי, חקרתי, התעניינתי בדבר הזה והכנסתי 500 שקל לתוך האופנסי. פתחתי ארנק דרך קוינבייס, אם אני לא טועה, אבל לא, קוינבייס לא תומך בישראל, משהו כזה. ואז פתחתי עוד ארנק דיגיטלי אחר של השואל הזה, אני לא זוכר קוראים לו, מאסק משהו, מטה מאסק, משהו כזה, והכנסתי 500 שקל. אמרתי, טוב, בוא נראה מה הלוז, בוא נראה מה אפשר לעשות שם, איך עושים ולמה עושים. ובוא נגיד שהתמונה הראשונה שרציתי לקנות, שהיא עלתה ממש כלום ושום דבר, לא הצלחתי לקנות. שילמתי עליה, העברתי את הקוד לפי הקוד, כשאתה עושה טרנספר כמו שצריך בצורה הנכונה, העברתי את זה, אבל זה נבלע לי איפשהו, אני לא מבין איפה הכסף ואיפה התמונה שקניתי. בגלל זה חברים, אל תשקיעו סכומים מוגזמים, אבל אני לא חושב שהעולם הדיגיטלי והחיים בדרך לשם, במהירות הזאת שאנשים חושבים שזה הולך לשם. זה הזוי, זה הזוי, כי זה פאקינג לא אמיתי, זה פייק. זה הזוי לגמרי שהחיים מתקדמים לעולם הדיגיטלי, ואני בעד זה, כן? מה זה בעד? גם אין לי פה זכות בחירה. זה לא בעד או נגד, זה מה שהעולם מחליט. זה מה שאנחנו, העולם מתקדם פשוט, אנחנו רצים קדימה. בלי לדעת שאנחנו רצים קדימה. דוהרים קדימה, מה זה רצים? דוהרים. כמו הבחור הזה פה עם הקורקינט. איזה סיוט, נוסע לי עם קורקינט ובחוץ מבול של הסמכות. אני לא כזה מבין גדול ב-NFT, מה שאני יכול להגיד לכם בוודאות, אל תשימו את הכסף שאין לכם ב-NFT. אני לא מבין למה אנשים קונים דברים שאין להם ערך. ערך זה הרבה יותר חשוב מכסף. כאילו, תהיו שנייה פרקטיים. ואם המטרה שלכם זה כסף ולעשות כסף ולעשות פליפים ב-NFTs, עדיף שתלכו כבר לעולם הנדלן ולא ב-NFTs. אני יכול להבטיח לכם שיהיו כל כך הרבה מיליונרים חדשים בזכות ה-NFT הזה, אבל אני יכול להגיד לכם שגם יהיו כל כך הרבה הומלסים בגלל ה-NFT הזה. אתם מבינים? מצד אחד אתה יכול להצליח, ואנחנו מעדיפים להסתכל על ההצלחה, אבל מצד שני יש גם את הכישלון. מהכישלון אבל אתה גם לומד. זה גם דרך טובה. גם אני, הלכו לי ה-500 שקל האלה ששמתי. אבל זה לא בגדיל. למדתי וחקרתי ועשיתי קצת שיעורי בית. זה לא בגדיל, בגלל זה גם לא שמתי סכום מוגזם. מה שאני בא להגיד לכם בסופו של דבר, אל תשימו סכומים מוגזמים אם אתם עדיין לא פרוז. שמישהו יגיד לי, אחת ולתמיד, איזה ערך ה-NFT נותן לי? אני רוצה להבין איזה ערך הוא נותן לי. כי אני מבין שהעולם מתקדם לשם, ואני מבין שזה זה כאילו הארנק הדיגיטלי שלך, וזה כאילו הסקינים שיש לך בפורטנייט או בקול אוף דיוטי או לא יודע מה, או מה שאתם משחקים, או שאתה עם קרמבית ב-CSGO. זה... אבל אני לא מבין את הערך שזה ייתן לי. מה שהם אומרים בעצם זה שיש להם... כאן בליגה אחרת, זה מה שאני קידמתי פה את העניינים. שנייה אני בא. איי! עבר פה איזה אוטו לידי, עוד שנייה שפריץ עליי גל של מים. אמרתי לו בבקשה, בבקשה, אל תיסע מהר אחי, אל תיסע מהר, סע לאט. והוא הקשיב לי והוא נסע לאט. טוב, מה שבאתי להגיד, אני באמת אשמח שתגידו לי איזה ערך יש ל-NFT, ויש מיליוני סוגים, מיליוני יאכט קלאב. תגידו לי באמת איזה ערך יש ל-NFTs, כי לרובם אין ערך. זה של הקופים, מה שהם אומרים בעצם שהם עושים מסיבות יאכטה אקסקלוסיביות לכל מי שמחזיק ב-NFT הזה. עכשיו שאלה לי אליך, אני באמת צריך ללכת למסיבת יאכטה בגלל שיש לי קוף ששווה $500,000? $500,000! אני לא כל כך מחובר בעניינים האלה, אני אשמח שאנשים יחברו אותי יותר,
ויסבירו לי באמת איפה הם רואים את ה-NFT הזה בעוד 10 שנים. בוא שנייה נבין רגע, יש את האתר אינטרנט שכולם סוחרים דרכו והוא אחד המפורסמים שקוראים לו OpenSea, ים פתוח, חברים, הסחורה פתוחה לכולם. מישהו הקים את האתר הזה, האמת שעכשיו זה סקרן אותי, אני אעשה גוגל רגע. יש מישהו שפתח את האתר הזה שנקרא OpenSea, הוא בעל החברה, הוא בעל המותג, וקוראים לו אלכס, אלכס התלך פתח את זה, ודייבין פינזר, זו החברה שלהם, ה-OpenSea. תחשבו כמה כסף אנשים מכניסים לשם, וכמה כסף עובר דרך הצינור הזה. בעצם אם אנחנו משווים את זה שנייה לכספים כיום, בעולם שלנו, זה סוג של מע"מ, כי ה-OpenSea בעצם לוקח לך מע"מ על עסקאות שאתה מבצע, על דברים שאתה קונה. קשה לי להסביר את זה, כי זה ממש מסובך, זה לא באמת משהו שאומרים, זה לא משהו שאפשר לסכם בשתי פסקאות, זה ממש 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 מסובך. אז רגע, בוא נשאל את השאלה, איפה אתם רואים שה-NFTs יהיו בעוד 10 שנים, בעוד 20 שנה? מה הם יעשו עם זה? מה תעשה עם הקוף הזה? מה תעשה עם החפץ הדיגיטלי הזה שיש לך? אני כן תומך שיש אופציה למכור אמנות שלך, אמנות אישית שלך, בתוך פלטפורמה שהיא נקראת ווב 3, שאנחנו היוצרים הולכים ליהנות ממנה בענק, הולכים להתפתח פה עשרות אלפי מיליונרים חדשים בעולם ובישראל בפרט, באמת אני אומר לכם. אבל אתה צריך להבין מה אתה עושה, ואתה צריך לדעת מה אתה עושה בדברים האלה, כי הווב 3 הזה זה שורט לי את המוח. אם אני רוצה לחיות וליהנות מהטבע, אני רוצה ליהנות מהחיים האמיתיים שלי, אני רוצה להיות בתאילנד ולשבת על איזה חוף ולהסתכל לשמיים ולהגיד אני מאושר, אני רוצה לנסוע על איזה רכב יוקרתי ושכולם יפתחו על העיניים, אני רוצה וזה יקרה. אבל אני לא מבין למה להזזל, קשה לי להבין את זה באמת. ניסיתי באמת להיכנס ממש לעומק ולהבין למה אני צריך את זה, למה אני צריך עכשיו שיהיה לי ארנק דיגיטלי. כמו שסיפרתי לכם, נגעתי בזה, שיחקתי עם זה, אני לא... זה לא שאני בור ועם הארץ. תחשבו שכמו ה-OpenSea, תחשבו שחוץ ממנו יש עוד איזה 30 אתרים שונים שאתה יכול לסחור דרכם ב-NFTs. זה ממש כמו מע"מ, זה צינור שהכסף עובר דרכו והם לוקחים עמלות. / מיסים, אתם מבינים? זה בדיוק זה, זה בדיוק זה. ולזה קוראים ווב 3. אם מישהו יש לו איזה כתבה רלוונטית לגבי הנושא הזה, או סרטון שיכול ממש לעזור לי, אני אשמח שתצרפו אותו בתגובות למטה. לפני שאתם משחקים במשחקים, תלמדו על הדברים האלה, תבחנו את הדברים האלה, ואל תשימו ארגז של כסף ישר. בכל מקרה, אני אוהב אתכם חברים, peace and love.